נדב שטראוכלר, יועץ תקשורת. נדב, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, מעניין. טוב, עשינו כאן רצף שלם של פרשות. אגב, חלק מהדברים גם השארנו בחוץ. יש כמובן גם את הקרב בין גבאי לפרץ. היינו צריכים עוד כמה תוכניות, רק לדבר על הדברים האלה. שמח שם לגמרי. אבל בוא נתרכז לרגע, נדב, באותו סיפור באמת מופלא שנחשף השבוע בחדשות ערוץ 2. צריך לתת כמובן את הקרדיט לדפנה ליאל. על אותם דפי פייסבוק שממן אבי גבאי נגד יאיר לפיד. זה אותם דפים שלפיד בכלל האשים את נתניהו, אם אנחנו זוכרים נכון. בוא נתחיל מהסוף. כולם טועים, גם אנחנו, גם הצופים, כולנו טועים כל יום כמה פעמים. זה נכון. שאלה מה אנחנו עושים עם זה. לפני כמה חודשים, רק נזכיר, היה סיפור שכל המדינה דיברה עליו. הפוסט של ראש הממשלה בימין נתניהו שדיבר על אי קיום של דקת הדומייה וכולי, על סכנין, וכולם השתוללו והרשת הייתה שוקצת ואנחנו רואים עכשיו סיפור שהוא יוצא מן הכלל בעיניי, בשונה מהסיפור של ראש הממשלה, שהוא אכן הסיר את הפוסט. טועים, אמרנו, קורה, הוריד את הפוסט. אנחנו רואים את הפוסט שעלה לפני כמה ימים שיאיר לפיד העלה וכתב מישהו, כתב הרבה פעמים מישהו תוקף אותי, מישהו מסמן אותי, מישהו אומר לי, מישהו זה. ובסוף אמר, המישהו הזה זה בנימין נתניהו, האשים בלי לחשוב פעמיים. אגב, לא רק בפוסט, גם דברים שהוא אמר מול המצלמה בישיבת סיעת יש עתיד. נכון, עכשיו זה אנחנו אומרים, אוקיי, אמר, יכול היה לחזור בו לאחר מכן, קרה הפוסט הזה, שעלה, מי סימן אותי, אנחנו רואים את זה, התגלה באמת דפנה ליאל, חושפת לפני כמה ימים, שמי שסימן אותו זה לא ראש הממשלה בנימין נתניהו. עכשיו אתה הבנת שטעית, מה אתה עושה עם זה? אז אם אנחנו לוקחים את המקרה של בנימין נתניהו, ראש הממשלה, הבין שטעה, תיקן, פה זה עדיין מה שנקרא מקליק ומקודם, אפשר להיכנס גם עכשיו ולראות, שיאיר לפיד עדיין מאשים את ראש הממשלה, עליו שכנראה כולנו וגם הוא יודע שזה פשוט לא נכון, זה שקר גס. עכשיו הדבר הזה, אפרופו מה שדיברנו קודם על רב מיכאלי, הוא מצטרף לכמה אירועים שאנחנו רואים, סך הכל הרשת החברתית מאתגרת את הפוליטיקאים ואת כולנו. קורה שאנחנו עושים משהו בפזיזות, אבל למה יהירות? אנחנו ראינו את חברת הכנסת מיכאלי גם במקרה הזה וגם במקרים אחרים. לא, שזה באמת היה הסתיר. כלומר, גם כשפונים לחברת הכנסת מרב מיכאלי, ואגב, אנחנו לא היחידים שפנינו אליה, פנו אליה היום כל האתרים החרדים שראו פתאום את הדבר הזה, שאומרים, תפסו את החבר'ה האלה, זה סרטון מלפני שנה וחצי, תפסו את החבר'ה האלה, הוקיעו אותם, טיפלו בהם, כולם גינו את האירוע הזה לפני שנה וחצי, להוציא את זה היום, וקיבלתי את התמונות המחרידות האלה הבוקר, נו באמת. עכשיו זה לרוץ נגד תחנות רוח, מכיוון שהאמת היא מאוד מאוד ברורה וגלויה לעין היום. ואתה יכול בהחלט לראות שסך הכל הטעויות האלה הן ברות תיקון. הרי ראינו את הדוגמה של בנימין נתניהו, מצד שני, חברת הכנסת מרב מיכאלי, לפני כמה חודשים, הסיפור עם שחקן בית"ר ירושלים, אנטוני ורן, היא ישר לא שואלת שאלות, רצה בחוץ, האונס, הוא אנס, הולכת לתחנת משטרה, מעלה פוסט, מצלמת את עצמה, ואז מה קורה? מסתבר שהוא לא אנס, מסתבר שלא היה כצעקתה, לא הסיפור כמו שהיא תיארה אותו. האם היא תתנצל? האם היא תגיד משהו? האם היא תבקש סליחה מאנטוני ורן שהיא הכפישה אותו ופשוט יכלה לגמור לו את הקריירה ולגמור אותו נפשית? זה שהוא חזק ועמד בזה, זה במקרה הזה לזכותו, לא שאנחנו עכשיו, בעד המעשים, דברים, אבל מה היא מסליחה? אוקיי, מה היא התנצלויות, תיקון, כל הדברים האלה אפשר לעשות באותן פלטפורמות שבהם הדברים האלה באים החוצה, ברשתות החברתיות, נכון? בדפים. נכון, כן. ואנחנו לא רואים את זה, ולא רק שאנחנו לא רואים את זה, מכיוון שהיום הכל רץ כל כך מהר, לפעמים אני פשוט לא מבין את אותם חברי כנסת. אתם לא קולטים מה קורה מסביבכם, אתם לא רואים שהכל גלוי וחשוף. הסרטון הזה שהיה לפני שנה וחצי, שחברת הכנסת מיכאלי החליטה להעלות אותו. גוגל פשוט. זה עבודה קטנטנה וקצרצרה, טיפה. אז אפשר לטעות, אנחנו לפעמים גם בזיזים, כל אחד יכול, אבל היהירות, מה עם היהירות? כן, ומה עם הצוותים שמפעילים? צוותי הניו מדיה שכל חבר כנסת מתפאר בהם. נדב, היה לנו לעונג, תודה רבה, לילה טוב. תודה לך.